היום קיבלתי מהארץ הודעה שמחזקת למה שקיבלתי גם בעבר, לפני שבוע, שיש ועדה שכנראה מימנה את עצמה, התנדבו, לכתוב את החוקה. ושם אנשים דווקא בעלי שם, עם כוונות טובות. זה הכיוון הנכון. למה זה הכיוון הנכון? אני עוד פעם מסביר בקיצור את תורת שלבי החיים שלי, שמסבירה מה קורה בעצם. ארגון וגם מדינה, בהתחלה יש לו חזון להיוולד, בגלל זה יש מרד, יש מלחמה, נולדת האומה. עכשיו היא צריכה לבנות את עצמה. והיא בונה, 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 עד שמגיע מצב שאומרים, רגע, רגע, מה כאן קורה? אנחנו צריכים איזשהו סדר, זה לא רק לבנות, אלא גם צריך גם שכל, לעשות איזו מערכת, עבודה, כמו שצריך להיות. זה מה שגם קרה בארץ. היה לנו חזון, חזון המדינה, הוקמה המדינה, נלחמנו על המלחמה, והגענו לבנות מדינה לתפארת, תל אביב העיר הכי יקרה בעולם, וסטארט-אפ ניישן, מדינה עם הכי הרבה סטארט-אפים, ומדינה נהדרת. אבל עדיין היה חסר איזשהו סדר למערכת, כי זה הכל היה די פרטיזני, בונים את זה איך שזה מתרחש ונבנה. ובגלל זה באה המערכת המשפטית, כל הרפורמה הזאת המשפטית, לעשות סדר במערכת. היה מצופה. אם זה לא היה קורה עכשיו, היה קורה בעוד שנה, ואם לא בעוד שנה, בעוד שנתיים. זה צריך היה לקרות. הבעיה היא שזה קורה עם אלה שמשתמשים בצורך הזה כדי לבנות את עצמתם שלהם ולהכניס את המדינה למערכת אידיאולוגית שלהם שלא מקובלת על האחרים. וכאן הבעיה, וכאן באה ההתנגשות. בצורה דמוקרטית מנסים להרוס את הדמוקרטיה. ואלה עם הדמוקרטיה רוצים לשמור על המערכת כפי שיש להם, שהיא דמוקרטית. כלומר, אף אחד לא משתלט על אף אחד על השני. על אף שאלה שבשלטון היום טוענים שהם היו נשלטים כל הזמן, בגלל זה מרגישים מקופחים. הגיע הזמן שאנחנו עכשיו נהיה משולטים. בואי נשים את זה הכל בצד. זה הכל רעש במערכת. צריך להכניס סדר. בצורה דמוקרטית, ולא בצורה דיקטטורית שמעדיף גישה אחת על חשבון השני. בגלל זה צריך מה? חוקה. מה זה חוקה? סדר. לאן הולכים? מה רוצים? הקמנו את המדינה, עכשיו לאן? איך המדינה הזאת תראה? מה המדינה הזאת? מה זה מדינת היהודים? מה זה מדינה דמוקרטית יהודית? מה זה? בואו נבנה את המערכת שתבטא את מה שאנחנו רוצים. אי לכך, כתיבת החוקה היא הדבר הנכון ביותר מה שצריך לעשות. מבורכים. אבל עלייה וקוץ בה. אם הוועידה הזאת, הוועדה הזאת, שאנשים מאוד מאוד נכבדים, לא מצליחים, ובואו נגדיר מה זה מצליחים. כתבו משהו ולא יצא מזה שום דבר. עוד פיסת נייר שאף אחד לא שם לב אליה. מה יהיה? מפח נפש עוד יותר גדול. עוד תקווה שנלוזה. עוד תקווה שהלכה לאיבוד. אין יותר תקוות. וברגע שמאבדים תקווה, זה הסוף. מה שקיים את העם היהודי, בשך 2000 שנה זה היה שנה הבאה בירושלים, שנה הבאה בירושלים. תמיד הייתה תקווה. אוי ואבוי אם נאבד את התקווה. אי לכך, המאמץ הזה, כתיבת חוקה, מוכרח להצליח. איך מצליחים? אני שלחתי מכתב דרך גרשון הכהן, שהוא חבר בוועדה הזאת. חבר'ה, תנו לי לעזור לכם. תנו לי לעזור לכם. כי הבעיה היא לא כתיבת החוקה.
הבעיה תהיה יישום החוקה שנכתבה. וכאן יהיה התנגדויות אינסופיות. ברוך השם, כל ישראלי מלך, כל אחד עם הדעות שלו, כן, זה מסכים, זה לא מסכים, לא יצא מזה שום דבר. להפך, רק בפח נפש. אך לדובני הרב לא שמעתי חזרה. לא חשוב, אני ממשיך. אני ממשיך לדבר. ושזה יצליח. הוועדה הזאת שמינה את עצמה, היא לא נבחרה. היא לא צריכה להיות הוועדה שכותבת את החוקה. חז ושלום. כי אין להם קפי. כל מי שמכירים את התורה שלי, יודעים על מה אני מדבר. אין להם את היכולת להוציא לפועל את מה שהם כותבים. הם אנשים עם כוונות טובות. כוונות טובות ועוד 10 שקלים יקנו לך כוס קפה. הקבוצה הזאת צריכה להיות הקבוצה שבונה את הקבוצה שתכתוב את החוקה. שתמצא אותה, תגייס אותם ותביא אותם ביחד שיכתבו את החוקה. זה התפקיד שלה. כי בחירת האנשים שיכתבו את החוקה הכי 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 חשובה עכשיו. מי האנשים האלה? יש כמה כללים. זה צריך להיות אנשים בעלי השפעה גדולה. יכולת לגייס אמונים, מנהיגים, ולאו דווקא הפוליטיקאים, שגם מייצגים את הענפים השונים של האומה, ושיש להם אופי להקשיב, להאזין, להתייחס את דברי הזולת, לשמוע את דברי הזולת, וביחד, על ידי למידה הדדית אחד מהשני, מה אפשר, מה אי אפשר, מה טוב, מה לא טוב, להגיע למשהו שהוא בר ביצוע ובר יישום. שהמפלגות השונות, בתוך ייאוש כמדינה הולכת, פייפן, יקבלו את ההמלצה הזאת וינסו ליישם אותה. זו עבודה מאוד קשה ומאוד מאוד אינטנסיבית ומדויקת, לבחור את האנשים הנכונים. ואני עוד שוב פעם אני חוזר, אני פנוי לייעץ. אני לא רוצה לבוא לארץ סתם להסתובב ברחובות עם דגל, זה לא מספיק לי, סליחה. יש לי המון דברים מה לעשות, משל להיות סתם עוד בן אדם ברחוב. משל לא יעזור איך שלא יהיה לפי דעתי, יעזור רק להעמיק את הקרע. שונאים אחד את השני, אני מקבל כאן אימיילים, הרעל שנשפך ברחובות, זה נורא והיום. בכל מדינה אחרת נאורה, ביטויים כאלה שמבטלים, שאנשים מהימין מבטאים כנגד השמאל, יביאו את האנשים האלה לבית סוהר, כי זה ממש להציס למרד, להציס למלחמה. זה אסור. ובארץ זה חופשי, כל אחד שופך רע על השני, כאילו שזה שמן זית למיכל מישהו. משהו יותר גרוע. הוועדה הזאת אסור לה לכתוב את החוקה. היא צריכה להיות הוועדה שתשב ותבחר מי יכתוב את החוקה. כדי שהחוקה הזאת תהיה בעלת יישום. אם יהיה עם אנשים אינטלקטואליים, עם כוונות טובות, יכתבו משהו יפה מאוד, טוב מאוד, וזה יהיה על השולחן או על המדף, לא יצא מזה שום דבר, והעם ייכנס עוד יותר למפח נפש. עוד תקווה שנגמרה, שאיננה. והקבוצה שצריכה לכתוב את זה, צריכה להיות קבוצה, צריך לבחור אותם, שמסוגלים לשמוע אחד לשני. אנשים נאורים בהתנהגותם, שמייצגים את הענפים השונים של המדינה, של האומה, ושכאשר יגמרו, יש סיכוי, בגלל העמדות שיש להם, בגלל היכולת שיש להם, בגלל השם שיש להם, ששאר העם יגיד, אנחנו צריכים ליישם את זה. כי יש להם משקל. וזה לא פוליטיקאי. אולי זה פוליטיקאי, אני לא אומר שלא, אבל
זה לא מוכרח להיות פוליטיקאי. אני מקווה שזה עוזר.